8 בערב, יש לנו הרי כמה כותרות למהדורה, אני נותן, יש כותרת אחת, הסולחה הגדולה של העולם התחתון. 8:30, אני יושב באולפן, אני אומר, יונית, רק לפני כמה שבועות עצרה המשטרה את ראשי ארגוני הפשע, ריקו שירזי ושלום דומרני, בחשד שהם מתכננים להתנקש בחייו של פרנסואה אבוטבול, והנה אתמול בלילה, אצל המקובל הזה והזה בבני ברק, ועידת פסגה של הפשע הישראלי, והסכסוך שכל כך הטריד את המשטרה וגבה את חייהם של קורבנות רבים, הגיע ככל הנראה לסיומו. אני יוצא מהאולפן, הוא מתקשר אליי, פרנסואה, ככה, הוצאת אותי צ'יפס. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אתה אמרת שריקו ראש ארגון פשע, ושלום ראש ארגון פשע, ואני לא אמרת שאני ראש ארגון פשע. אמרתי לו, אז מה אתה רוצה? הוא אומר לי, אתה תתקן. אמרנו, פרנסואה, תגיד, מה אתה רוצה? שיונית תגיד בסוף המהדורה, פרנסואה אבוטבול מבקש להבהיר שגם הוא ראש ארגון פשע. הוא אומר לי, לא יודע, אתה תתקן. קיבלתי מסרון מקצין משטרה בכיר שידע שאני איתו בקשר כל השנים, כתב לי, שלום חבר. זה היה כשרצחו אותו בתחנת הדלק חבצלת השרון, ברצח שלא פוענח עד היום. אתם תראו שהשאלה הראשונה שתמיד שואלים אותי בהרצאות, זה איך אתה לא מפחד, ואני, תאמינו לי, אין פחדן גדול ממני. אני גדלתי בחיפה, בקרמליה, מי שמכיר, ואפילו לרכוב על אופניים אני לא יודע, יש שם ירידות תלולות. אמא שלי אמרה לי, בחיפה לא רוכבים על אופניים, ואני ככה, הפחדים ככה הוטמעו בי חזק מאוד, ואני מספר לכם את זה על רקע זה שבאמת ביום יום שלי אני עובד מול הקשים שבעבריינים, ראשי ארגוני הפשיעה. עצרו אז את אריה אלפרון, זה האח הגבוה והצבעוני מבין האחים, והגעתי לבית המשפט, היו שם נציגים של כל כלי התקשורת, והיה לנו צלם בערוץ אחד בשם סמיון, די נמוך אבל מאוד מאוד חזק, ואמרתי לו, סמיון, אתה רואה, זה שם, זה ניסים אלפרון, אח של אריה, תצלם אותו. אז הוא אמר לי, את ניסים לא מצלמים. אמרתי לו, מה פירוש את ניסים לא מצלמים? תצלם לי אותו, אני צריך את זה. הוא אומר לי, גיא, את ניסים לא מצלמים. טוב, התקשרתי למפיקה, בערוץ הראשון יש מפיקה מאוד אסרטיבית, רותי, אמרת לה, רותי, אני מבקש מהצלם לצלם לי את ניסים אלפרון, הוא לא מוכן. התקשרה, נזפה בצלם. עכשיו שתבינו, מצלמת טלוויזיה זה לא מצלמה ביתית שמוכרת לכם, זה שוקל 12 קילוגרם ולפעמים יותר, וסמיון לקח את המצלמה, התחיל לצלם את ניסים אלפרון, ניסים רץ לעברו, סמיון זרק את המצלמה מהכתף ואמר זה הוא והצביע עליי. טוב, ניסים עצר לידי בחריקת בלמים, הוציא מהכיס צרור מפתחות, היה לו שם אולר שוויצרי ירוק קטן, ואמר לי, פלג, אני אשב עליך מאסר עולם. וככה התחילה ידידות מופלאה ביני לבין משפחת אלפרון שנמשכת עד היום. שדה דוב ב7:30 בערב, פותח את הטלפון הסלולרי, איזה 20 הודעות מאיזה מקור שלי. איפה אתה? למה אתה לא עונה? צריך אותך דחוף, צריך אותך בהול, יש סיפור גדול, ענק, הוא לא יחכה. אני מתקשר לאותו מקור, אני אומר לו, מה העניין? אני רק ירדתי לכמה שעות לאילת. הוא אמר לי, יש חקירה ענקית נגד אייל גולן, חשד להדחה לשימוש בסמים, בעילה אסורה בהסכמה של קטינות, אבא שלו מעורב, מנהל החברה שלו מעורב. טוב, אני אומר לעצמי, מה אני עושה? 7:40 בערב, אני בשדה דוב עם כפכפים, בגד ים, זיפים, מלח, חול, לקחתי מיד מונית למערכת, בדרך בדקתי את הסיפור בעוד אפיק. באותו יום נרצח חייל באוטובוס בעפולה, אז המהדורה כמובן נפתחה בדיווח על הפיגוע, ואחר כך ישב באולפן רוני דניאל, הפרשן הצבאי שלנו. עכשיו לנו יש באולפן רמקול קטן, שבאמצעותו העורך מעביר לנו כל מיני הערות במהלך השידור, והעורך אמר לרוני דניאל, אתה תמשוך עד שגיא יהיה מוכן. ומבחינת רוני זאת בקשה קטנה, הוא יכול לדבר הרי 3 מהדורות רצוף. אז מה ביקש ממנו העורך? 2-3 דקות. בינתיים אני בחדר האיפור, המאפרת מנסה להתמודד עם הזיפים, המלבישה שמה לי על הבגד ים חולצה, עניבה, ג'קט, המפיקות מתות לצלם אותי ככה עם הכפכפים והבגד ים ולמעלה הג'קט והעניבה,
ולעלות לפייסבוק, ואני ברגע האחרון נכנס לאולפן ונותן את הכותרת הדרמטית, חשדות כבדים כנגד זמר מפורסם מאוד, ובמהלך המהדורה נכנסתי עוד פעמיים ונתתי עדכונים, ואלה פחות או יותר החיים שלנו. זאת אומרת, כל יום ב10 יש ישיבה ואנחנו מחליטים מה אנחנו נצלם, ואין כמעט דמיון בין מה שאנחנו מתכננים באותו יום לצלם, או איך שאנחנו חושבים שהמהדורה תיראה, לבין מה שישודר בסופו של יום באותו ערב בשעה 8. ושם ראיתי שפליקס אבוטבול זה לא איזה עבריין מקומי, זה עבריין בינלאומי. ככה למי שרוצה להעמיק, הוא יחד עם עוד שני ישראלים אחרים חטפו באמצע לונדון את שר התחבורה הניגרי, עומרו דיקו, הכניסו אותו לארון קבורה, הרדימו אותו, והארון הזה עמד להמריא בחזרה לניגריה. כשהאנגלים פתחו את תא המטען, הם נדהמו לגלות שני ארונות קבורה, בארון אחד את השר הניגרי המורדם יחד עם רופא שהיה אחד החוטפים למקרה שהוא התעורר במהלך הטיסה, ובארון קבורה אחר פליקס אבוטבול עם שותף אחר שלו. זאת פרשה שהסעירה את כל העולם. הם כנראה חטפו אותו כדי להחזיר אותו לניגריה, משם הוא ברח עם הרבה מאוד כסף שהוא גנב.